זהו סיפורו של דור. סיפורם של חיים שהתחילו אי שם בפולין וממשיכים עד עצם היום הזה בדמותם של נכדים ונינים הממשיכים את דרכם של הדורות הקודמים. זהו סיפורם של יצחק ואסתר פסל, זיכרונם לברכה, שלכבודם ולזכרם מתקיים ערב זה. יצחק, בנם של מרדכי ורבקה לבית פסל, אחיה של דבורה, נולד בעיר טרנופול שבפולין בשנת 1926. שם למד בבית ספר עברי והיה חבר בתנועת בני עקיבא. פנינו אל השמש העולה, דרכנו שוב פונה מזרחה, אנו צופים לקראת שעה גדולה. לאחר עלייתה ארצה התיישבה המשפחה בשכונת מונטפיורי בתל אביב. היו כאן פעם שקמים, חולות מסביב וגם נוף, העיר תל אביב של אותם הימים. בתל אביב המשיך את לימודה בבית הספר הממלכתי דתי בילו, וכבר בתיכון תרם את תרומתו למדינה שבדרך. הוא היה חבר במשמרות אליצור שהיו הפלוגה הדתית של הגדנ"ע בתל אביב. בשנת 1945 התגייס להגנה למסגרת הפלוגה הדתית. כינויו של יצחק בהגנה היה גבע. מיד לאחר ההכרזה על הקמת המדינה ופירוק ההגנה, התגייס לצה"ל. היו גם כאלה אז בים. אסתר, ביתם של יוסף ומשה אורנשטיין, אחות לאהרון, נולדה בעיר ורשה שבפולין, בחג השבועות של 1930. בהיותה בת כמה חודשים עלתה המשפחה ארצה והתיישבה במושב קטן ליד רחובות שנקרא רמת אהרון. התקופה, תקופת שלטון המנדט הבריטי. בצעירותה הייתה חברה בתנועת הנוער המכבי הצעיר. השנים חלפו ואסתר יצאה ללימודי גננות בתל אביב, ושם פגשה את יצחק וביניהם נוצר קשר שעוד יאריך ימים. בשנת 1948, כאשר בארץ מתרחשת מלחמת העצמאות, אסתר חוזרת לרמת אהרון ומלמדת שם ילדים. יצחק ממשיך בשירותו הצבאי, אך בין השניים ממשיך הקשר באמצעות מכתבים ארוכים וכנים. 11 ביולי 1948. שלום לך יצחק. זה עתה קראתי את עיתון הערב, וממנו נודע לי שכפר יונה הורעשה בתותחים ומרגמות. כל פרטים נוספים חסרים, ולכן הרי אני מודאגת מאוד לשלומך, ואני שולחת מכתב זה אקספרס כדי שתשובתך תגיעני יותר מהר, היות שעד אז לא אדע מנוח. 2 ביוני 1948. שלום רב לך יצחק. רק כעת, לפנות ערב, קיבלתי את 2 מכתביך. הפעם הייתה הסיבה לאיחורם ההרעשות ברחובות. בימים אלה היה משרד הדואר סגור, היות שאנשים פחדו להסתכן ולהימצא ברחוב. קשה לי למלא את דרישתך ולתאר לך מה נעשה כאן אצלנו, אך אולי משפט קצר יאמר לך את הכל. אנו נמצאים יותר במקלט מאשר בבית, ומה שמרגיז במיוחד שאתה רואה כיצד המפציצים באים והולכים מבלי לפגוש כל מכשול בדרכם. אני אינני עובדת כי לא מרשים לי ללכת לרחובות, וגם האזעקות התכופות אינן מרשות את הדבר. 6 בספטמבר 1948. ובכן יצחק, מה נשמע אצלך? אני מתארת לי שקורס הקצינים איננו קל, ועוד יותר קשות תהיינה הבחינות. אך אל תשלה את עצמך שתוכל להתרשל ולהיחשל לבסוף, היות שכבר השבצתי בין חברותיי שחברי קצין בישראל, ואינני רוצה שתבואיני במבוכה. ענה מהר, שלך אסתר. אך מיד עם גמר הבית נעלם הוא אהובי, הוא פשוט הפך
השנה 1950, אסתר ויצחק נישאים ומקימים משפחה בישראל, וכך כותב ליצחק בערב כלולותיהם. לאסתר כלתי היקרה, קבלי את ברכותיי הנאמנות ליום כלולותינו ותחילת חיינו המשותפים אשר ילוונו בדרכנו החדשה. שלח באהבה, יצחק. בשנת 1953 נולד אבנר, ובשנת 1955 יצאו בשליחות הסוכנות היהודית לטורקיה. שם תפקד יצחק כמנהל המשרד הארץ ישראלי. יצחק מעולם לא דיבר על פועלו בשנים אלו, אך ידוע לנו שעסק בין השאר בהברחת יהודים וחפצי ערך יהודיים מסוריה ועיראק דרך טורקיה לארץ ישראל. בשנת 1956 נולד סיני, ולקראת סוף 1957, תחילת 1958, חזרה המשפחה ארצה והמשיכה את חייה בתל אביב. יצחק המשיך בתפקידי פיקוד שונים בצה"ל, ואסתר עסקה בהוראה ובחינוך המיוחד בבית הספר מודיעין בשכונת התקווה. בשנת 1962 סיים יצחק מחזור א' של בית הספר לפיקוד ומטה, ובשנת 1970 השתחרר מצה"ל ופנה לתפקידים ניהוליים בבנק הפועלים. אחרי מלחמת יום הכיפורים נקרא שוב לדגל ועסק באיסוף עדויות שישפכו אור על גורלם של הנעדרים. במשך שעות על גבי שעות ישב יצחק והקשיב לסלילי הטייפ המביאים לו את עדותם של חיילים שונים, מתוך מטרה לאסוף כל פריט מידע שיסייע. מצפים עוד לך עובר אורח, והרוח תקום ובטיסת נדנדות יעברו הברקים מעליך, וכבשה והילד תהיינה עדות שליטפת אותן והוספת לכת. יצחק נפטר בפתאומיות בשנת 1988 כתוצאה ממחלה קשה. אסתר המשיכה להיות מקור הכוח והגורם המלכד של המשפחה לאורך כל השנים. לאורך כל השנים נהנתה מבניה ומנכדיה, מהם שאבה גאווה רבה. לימים הכירה את אברהם הלוי ונישאה לו בשנת 1991. איתו הרבתה לטייל בעולם ולהכיר עולמות חדשים ומעניינים. בשנת 2000, נר ראשון של חנוכה, נפטרה אסתר באופן מפתיע והותירה את משפחתה עמומה. יהי רצון מלפניך, ממרום שלח ידיך, להאיר את עינינו, שתוליכנו לשלום ותצילנו, מכל מבקשי רעתנו. עץ המשפחה ששורשיו מתחילים בפולין הרחוקה מצמיח עלים וענפים חדשים בכל עת. בערב זה זוכרים אנו את ראשיתו של העץ ושורשיו, מוקירים וממשיכים קדימה בדרך, וזכרם צרור עמנו בכל אורכה. לחיים, לשמחה